זאת אומרת שאני לא מבינה. אבל זה לא הדבר היחיד שמציג לך, יש מלא דברים שמציקים לך, אז תחקרי אותם, שאותם את כן מבינה קצת. כאילו, כשיש דברים קטנים שמציקים לך, את כן מבינה, אבל נגיד מציק לי שהדף שלי כואב, מציק לי שהוא אמר לי ככה, מציק לי שחיפשתי את הפלאפון ולא מצאתי אותו, דברים כאלה קטנים יומיומיים. ודרך זה שתביני למה זה מציק לך, בסוף תביני למה בכלל מתוכך מציק לך המציאות הזאת. אז יש לי שאלה שהיא... נסיעה. קשורה. כן, בקשר לזה? כן. אוקיי. לי מציק שאני לא רואה שלמות אלא נפרדות. זה לא נכון. שאני לא רואה אחדות אלא נפרדות. למה זה לא נכון? למה? רק זה מה שמציק לך? זה, אני מתנהלת עם זה כל הזמן. אם זה המציק לך, מאוד. אז לא היית נהנית אף פעם. לא. את לא נהנית אף פעם משום דבר? את כבר הגעת לחזרה, אל תעשי לו, אל תגידי לו. תקשיבי, תקשיבי. אני נהנית אבל לא. תקשיבי, תקשיבי. אם היו מקרבים עלייך אש לרגל, זה המציק לך? אז היית אומרת, עזוב, מה זה משנה? גם אם יש הרגל לא נשרפת, זה גם נפרדות. שניהם גורים באותו מידה. לא ברמה, אני לא ברמה. הבנת, אז אל תגידי. אוקיי, אני לא. שמפריע לי שיש נפרדות, אבל אני אומר, אחת הנפרדות הזאת. אתה יודע מה, כאב גופני, תכלס, זה הדבר היחיד שמציג לי. קודם כל, כאילו בקטע גופני. קודם כל, אני בטוח שזה לא נכון. גם מה שאת אומרת עכשיו זה לא נכון. טוב. ברצינות. בסדר, אני יכול להגיד לך. אם מישהו יקלל אותך, יצבן אותך מספיק, אל תעשי לו. רגע, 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 לא, זה כן אומר, זה כן אומר, תקשיבי, אם היה מציק אותך, אם היה מציק לך, עצם זה שיש נפרדות, אז מה אכפת לך אם הוא מצבן אותך או לא? הרי שניהם זה גרוע, גם אם הוא מצבן אותך. לא, אני אדעת, מציק, מפריע לי התחושה של הנפרדות, אוקיי? אבל זה לא הדבר היחיד שמציק לך, מציקים לך עוד דברים, נכון? בגדול, אני מחסה, אני מלבישה את הכל בנפרדות. בגדול מציק לך שאת כן מלבישה את הנפרדות. ברור, אבל זה המכנה המשותף, אבל את רוצה להבין מה הבעיה, למה היא נובעת. תבדקי את הבעיות הקטנות. מה זה? מה? אני רוצה להגיד לך משהו. בסדר, אותם הבנתי, בדקתי. לא בדקתי. אותם בדקתי, זה לא מגיע לכלום. את רוצה? לא מגיע לכלום, מגיע, מגיע. אני לא מגיע לכלום, אני בודדת, בודדת. תקשיבי, תקשיבי. תקשיבי. בגדול, אני מפריע לי הנפרדות. בגדול ובקטן, תקשיבי. בגדול את מבינה שמפריע לך נפרדות, ובגדול את גם יכולה, תרכזו, בגדול את מבינה שמפריע לך נפרדות, ובגדול את גם יכולה להבין שהכל אחד, ואז אין לך שום בעיה, נכון? אבל זה לא עוזר לך, נכון? לא עוזר. אז אני מסביר לך למה. בגדול את מבינה שהבעיה זה בזה שיש נפרדות וכו' וכו'. אבל בפועל את לא חווה שזה מה שמפריע לך. בפועל בחוויה, את לא חווה שזה מה שמפריע לך, מפריעים לך דברים אחרים. זה שאני כועסת ממנו, נראה מכעיס אותי, מפריע לי שאני לא, מפריע לי שאני מפרדת ממנו, והוא מפריע לי, וזה מפריע לי. ככה אני כועסת. זה מה שמפריע לי. הוא עצמו לא מעניין אותי. סליחה, כן? אבל מעניינת אותי החוויה שאני מתכעסת ממנו. מפריע לי זה שאני לא יכולה להיות... לראות אותו כלא להתעצבן ממנו ברמה כזאת שהוא, שאני שלמה איתו. אתה, זה מה שמפריע לי. הוא לא מפריע לי, המילים שלו לא... מפריע לי שאני לא שם כבר, שאני כבר לא רואה את זה. זאת אומרת, אני, ברור לי כל הדבר הזה, ואני לא מצליחה לראות אותו כאחד, את השלם הזה, אני לא מצליחה. תקשיבי, הפתרון, שזה גם מקדם אותך, הפתרון נמצא אחרי השאלה האחרונה. אוקיי? יש כאילו גן עדן, נגיד יש גן עדן, בסדר? מה יש בדלת של גן עדן? מה יש בדלת? כאילו איך המפתח? המפתח זה שאלה. יש שאלה, אם תשאלי את השאלה, תיכנסי לגן עדן, אוקיי? עכשיו, אלא מה? את שואלת את השאלה, את אומרת, מפריע לי הנפרדות, אבל את לא כל כולך שואלת את השאלה. את שואלת את השאלה, תראה, מפריע לי הנפרדות, אבל גם מפריע לי מאוד עוד שלושה דברים. כשכל כולך תהי שם, שכל הראש שלך נמצא, אני רוצה להבין את הנפרדות, האחדות הזאת, אז את תביני, זה המפתח של הבן עדן. את עוד לא כולך שם, זה לא שאת כל כולך בחוויה שלך, 24 שעות חושבת רק על העולם, למה יש נפרדות ואחדות. אני כן. את לא. בחשיבה. לא בחשיבה, בתכלס. מה זה בחשיבה? עבר 24 שעות מאתמול. כל הזמן אני חושבת על זה. כל הזמן. מה זה כל הזמן? כל פעולה שאני עושה, אני חושבת על נפרדות.
ועל המקום הזה של האחדות שברור שצריך... אם זה היה נכון, לא היית מרוכזת בלנעול נעליים. אם יש שרפה, תתרכזי, תתרכזי. אם יש שרפה בבית, את יכולה תוך כדי, ועכשיו יש רודפת אחריך, את יכולה להתרכז במשהו, בלחיים בפלאפון? לא, כי את עכשיו באמצע לברוח, נכון? כי את כל כך מרוכזת בזה שיש אש ששורפת אותך, שאין לך עכשיו ריכוז באיך קוראים לך, נכון? נכון? זאת אומרת שאם היית ממש מרוכזת בלהבין למה המציאות הזאת ככה, לא היית מרוכזת בשום דבר אחר. אז אל תגיד לי, כל המרוכזת בזה. תתחילי. במקום שלי. תעזבי אותי במקום שלי, אז גם תקשיבי, תקשיבי. אוקיי. תקשיבי. א' כל, אל תגיד לי סיסמאות. נותנים לי ניסיונות, לא נותנים לי סיסמאות, את לא יודעת את זה, אל תגידי את זה. נכון, אבל... לא, תקשיבי, את רוצה להתקדם, להיות אלוהים? אלוהים לא נשאל על מה שאומרים לו, הוא נשאל על מה שהוא חושב, נכון? נכון. אנחנו סגורים על זה? כן. תשתחררי מכל האמיתות שלך שהן נכונות בגלל מה שאמרו לך. צאי מזה. דבר שני, תתחילי להיות אותנטית. אלוהים פירושו אמיתי. תתחילי להיות אמיתית. אל תגידי, אני כל יום חושבת על זה, כשאת לא כל יום חושבת על זה. זה נקרא להיות אלוהים. את רוצה להגיע לאמת הגדולה? כן. אז תגיעי לאמת הקטנה. אל תגידי, אני כל יום חושבת על זה, כשאת לא כל יום חושבת על זה. זה מורכב לך כל כך. גם אם את חושבת שזה מרחיק אותך, את אומרת, כן, אבל אם אני אגיד שאני כבר הייתי בטוחה שאני קרובה, כי אני כל יום חושבת על זה, פתאום מתברר שאני לא כל יום חושבת על זה. לא מעניין כלום. את רוצה את אמיתית, תהיה אמיתית עד הסוף. שזה אומר שתגידי, אני לא כל יום חושבת על זה, כי את לא באמת כל יום חושבת על זה. את מתעתעת בעצמך. את לא כל היום חושבת על איך להגיע לאחדות. עובדה שאת מתרכזת בכל מיני דברים נוספים. זה גם... כי אני מתרכזת בדברים אחרים, כי אני חושבת שזה מוביל אותי למקום הזה, להתקרב, לצאת בנפרדות, כי אם אני... את לא עושה הכל למעלה. כשאם אני מגיעים את באינטרנט, זה בגלל כדי... אחרי אני לא עושה כלום. אני אשאל אותך שאלה. אתה מבין? אני מבין, אבל אני אשאל אותך שאלה, האם היום, את אומרת, גם כשאני בורחת מהאש, אני עדיין מתרכזת באיך לברוח מהאש. ואתה תרכזי, האם כל הפעולות שעשית ביממה האחרונה, מהבוקר, היו אך ורק למען הבנת המציאות? בשכל הראשון כל הזמן. מה אכפת לי בשכל, בפועל? אז בשכל שלך גם טוב לך, תקשיבי, בשכל את גם מבינה שזה אחד ואין בעיה, נכון? אז אל תגידי לי כל הזמן בשכל שלי משם, זה לא עוזר שבשכל את שם. אני שואלת את השאלות האלה כל הזמן, כל פעולה ופעולה. זה לא עוזר בשכל הנשאר. אני גם במעשה, במעשה. כל פעולה. לא במעשה, את כולך צריכה להיות שם. מי זה בשכל שם? מי זה בשכל? שאת אומרת בשכל, תראו, היא אשת אמת. וגם כשהיא משקרת, היא משקרת חלקית. עכשיו, קשה לה להגיד, אני כולי שם, כי יודעת שהיא לא כולה שם. אז היא אומרת, בשכל אני שם. בשכל זה כאילו הסתייגות. כי את לא יכולה רק להגיד אני כולי שם, כי את לא כולך שם, אז זה אומר, בשכל אני שם. תמיד הצמצומים האלה מעידים על כך שאת לא כל כולך שם, כי אם כולך היית שם, לא היית אומרת בשכל אני שם, היית אומרת אני שם. אני לא אומרת שאני כולי שם, אבל... אז תהי כולך שם. איפה את לא שם עדיין? יש פעולות, יש דברים שבמשך היום שאת עדיין לא שם, אז תהי שם. שם, כי אני לא זוכרת אותם. אני לא... קשה... תקשיב, כשכולך תהי שם, יפתחו לך את הדלת. זהו. מי אחר... יפה, אבל מי אחר... שירות שאת רוצה להיכנס, יפה לי סבוטה. אוקיי, ואז נחזיר אותה לשלם קוד בשיעור שעבר, בפעם שעברה. אני אחראי, אני אחראי. אני אחראי שתבואי אני אכניס אותך. אבל עד שאת יכולה... אני אחראי. מי אחראי? אני אחראי. אני עושה את המקסימום. תקשיב, אני עושה את המקסימום שלי, אני סוחטת את עצמי. זה המקסימום שלי, אבל אני רוצה... בסדר, בסדר, לא שכנעת אותי איך שאומרים. בסדר, אוקיי, לא שכנעת אותי. זה גם מה שהוא שאל. עד איפה הוא צריך הוא גם... עד איפה? שאלת עד איפה? כן, אז תוכיח. עד שלא תשאלי, עד איפה. אם יש לך ספק אם את צריכה לעשות עוד, את צריכה לעשות עוד. אין פה עוד זה. כשכעשי הכל, תדעי שעשית הכל. אם את אומרת, רגע, אני יכולה עוד, את יכולה עוד. אין פה אפשרות נוספת. דבר. כן. אני שמעתי את דוד יוד, זה קשה גם למה שהוא אמר. לגבי ה... לא מגיעים לשום מקום. קודם כל מגיעים לשום מקום זה מקום טוב. כי אם היית מגיע לשום מקום זה היה מקום טוב. כן. זה בדיוק העניין שרציתי להגיד. שזה בדיוק מסביר את האחיזה שלנו במקום. במקום. אומרים שבן אדם לא, אני לא נאחז, אני נאחז. אבל מה, אני לא מגיע לשום מקום. זה בדיוק האחיזה. כי אתה מחפש להגיע לשום מקום. למקום. למקום, סליחה. ופה, והפחד שלנו להגיע לשום מקום הזה,
הפחד הזה רוצה אותנו להגיע לדבר. שהוא מולך, אתה בוא. כן. אתה בוא כרגע. אז בשביל זה כאילו, זה משהו שלמדתי על עצמי, כאילו, כשאתה בא ואומר, כשאני אגיד לעצמי פתאום לגיע, מה, זה לא עובד שום מקום. הפוך, כאילו, מה, יופי, שום מקום, שמה מעניינת. כל הסיפור של פיטר פן בנוי על זה שהוא לוקח אותך לשום מקום, נכון? כן, דבר, תמשיך. אני עדיין, יש לי בעיה עם העניין הזה של... אם אדם רוצה... אתה עכשיו כרגע הסברת שיש לנו איזשהו כיוון, איזשהו... אנחנו רוצים להגיע לחוויית האחדות, להפסיק לרצות או דברים מסוימים. נניח, נניח. אצלי זה יותר מוכר קצת, אבל נניח. אז אותו... אנחנו כן מכוונים את עצמנו למקום מסוים. אוקיי. זה לא יודע, אוקיי. נניח, אוקיי. אז אולי זה לא נכון. אוקיי, נכון, גם זה שאלה נכונה. אז מה אתה שואל? אתה שואל, אוקיי, אולי צריך לכוון את עצמך? אני אומר, למה קודם שאמרת משהו, אמרת לך שאני לא מתכוון לזה? כי אני באמת לא מתכוון שתכוון את עצמך לשום מקום. אני רוצה שתגיע להבנה שאתה תצליח בראש לראות שדבר ויפוחו זה אחד, ואז לא תוכל, ואז תמיד תהיה חופשי. שדבר ויפוחו זה אחד. ואז תמיד תהיה לך טוב מבפנים. זה הבנה. עניין של הבנה. אבל אז אני לא אהיה. מה? אז לא יהיה שום דבר. מה לא יהיה? אני לא אהיה. מה זאת אומרת, אתה לא תהיה? כי... כאילו הכל מתאפס. למה לא יהיה? הנה אני פה. לא, אבל אם אתה פה, אז אתה לא בחוויית ה... נגיד שאני לא. נגיד שאני לא. אתה חושב שיש אחדות? שיש איפשהו? אתה חושב שיש אלוהים? נגיד שכן, בסדר? לא כי מישהו דתי, יש אלוהים אבל. כאילו יש איזו ישות שבאה כל אחד. לא, יש מקום כזה. אוקיי, יש פה נפרדות. זה אומר שיש לזה הפך. אם יש נפרדות, יש הפך, נכון? עכשיו, ההפך הזה, ההפך שהוא האחדות, הוא במקרה המהות של הנפרדות, נכון? כאילו מחוץ לכל הצורות, יש לך מהות, נכון? זאת אומרת שלמרות שזה ממש נפרדות, זה גם ממש אחדות. רגע, רגע, אתה מבלבל אותי עם זה, שנייה, אתה לא שומע לך. רגע, רגע, ברמה... למה האחדות אתה מדבר על ההיעדר? כן. לא, כי האחדות זה החיבור של ההיעדר עם ה... נכון, נכון, חכה, אבל זה אחר כך. לא, כי כשאתה משתמש במושג הזה... אתה אומר למישהו, אתה אומר לי, נגיד, אם אני פה סימן שלא באחדות, אבל הנה יש פה שולחן, ואף על פי כן זה רק אחדות. השולחן? כן. יש מהות, זה כמו להגיד למישהו, אם יש לך גוף גשמי, סימן שאתה לא רק, שאתה לא אינסופי. זה לא נכון. כי אלוהים יש לו מלא גופים גשמיים, המהות יש לו מלא לבושים גשמיים, ואף על פי כן נקפים השיעי בלי שינוי. ככה שההנחה שלך שאומרת, אם אני בעין רואה שתיים, זה אומר שכרגע זה שתיים, זה לא נכון. כי יכול להיות שכרגע זה שתיים, אתה רואה ואף על פי כן זה אחד. ואתה חווה אחד. אם אתה רואה בשכל, תבין, זה נגד השכל, לכן כל כך קשה להבין את זה. איך יכול להיות שאני רואה שתיים וזה אחד? אבל אם היית מבין את זה בשכל, גם היית מצליח לחוות את זה. זה מה שאתה אומר תמיד. אם אתה מצליח לראות את זה בשכל... אם היית מצליחה בשכל להבין ששתיים זה אחד, שאת רואה מולך שני תפוזים, את רואה תפוז אחד, את רואה את אותו דבר, אז היית חווה תמיד אחדות. השאלה אם כל אחד יכול להגיע לשכל הזה. מה זה משנה? אם לא, מה זה משנה? לא. לא, אי אפשר. ולכן את צריכה להפסיק לחפש אותו. את רוצה, מה זה משנה? את רוצה להגיע לשם. נכון. אז מה זה משנה אם אפשר או אי אפשר? עד שלא תבדקי עד הסוף אם את יכולה או לא, תמיד תנסי. גם אם אי אפשר, עד שלא תהיה בטוחה שאי אפשר, תמשיכי לחפש. לכן זה לא משנה אם אפשר או אי אפשר, בכל מקרה צריכה לנסות עד שתגיעי לסוף. רק בסוף אני אתן את התשובה. עד שלא תדעי את כל כולך, כן. עד אז לא תהיה בטוחה, את תמיד תגידי, אבל אולי אם רק הייתי עוד טיפה מתאמצת, הייתי מגיעה. אתה אומר על מאמץ, הוא שכלי. רק שכלי. אתה מדבר על מאמץ שכלי. רק שכלי. אוקיי. שזה הרבה יותר מעייך לכל, שזה הרבה יותר מעייך לכל דבר. אז כל אחד עם שכל שלו, כן? כי כל השכלים שלנו הם שונים. לא, זה אותו שכל, בסוף זה אותו שכל. את מבחינתך תסתכלי על עצמך, את בשכל שלך צריכה להבין למה יש כרגע שולחן בחדר הזה. לפי השכל שלך, כן. כשאת תביני למה,
זה אומר שאת בתודעה שרוצה את זה. לכל רמה של שכל, כל רמה של שכל תקבל את התשובה, בכל רמה זה לא משנה מה. כן, לא משנה מה, כולם, גם המשוגע וכשוגעים, כולם אותו דבר. לא, אני חושב שאני מביא אותם, כאילו... קודם כל, כל רמה תקבל, ובסוף תגיע גם אותה תשובה, איך נראה? זה משמרגיע. כי יש אמת, לא יודע מה מרגיע, כי יש בסוף הסבר אחד, אבל בסוף מישהו עשה את זה, יש בסוף הסבר אחד. עכשיו, אני שרציתי לשאול לגבי אנושיות. לפני כן, לפני שאוכלים נושא, תמשיך אתה. איפה? זה לא משנה איפה היינו בלוגיקה, זה איפה אנחנו רוצים להיות. מה כרגע אתה רוצה? זאת אומרת... מה הבנת עד כה ומה השאלות על זה? אני הבנתי שאנחנו בעצם לא שואפים לאחדות, אלא שואפים לאחדות והפרדה בו זמנית. אז שזה נקרא אחדות, דרך אגב. אחרת זה לא אחדות. אתה מבין שזה לא אחדות? להגיד אני שואף לא להיות, נגיד לא לרצות, זה לא אחדות. להגיד, אני רוצה להיות בחווה שאני רוצה ולא רוצה בו זמנית, זה אחדות. שזה לא יגיע לי, אז מה, אבל זה אחדות. אוקיי, אני... אוקיי. אתה מצפה מעניין של המספר. לא, אם אתה לא רוצה, לא צריך, אין בעיה, מישהו אחר ישאל. אני רציתי. רק אם אתה רוצה. לא, אם יש לך שאלה, תשאל, כאילו, בוא נמשיך איתך. תיכנס יותר לעומק, כאילו. קשה לי, הרי אם אנחנו מגיעים להבנה הזאת, אנחנו מבינים שבעצם הכל זה כלום. בערך. גם. זה אתה כל... לא מגיע לה... שים לב, אמרת, אנחנו מגיעים להבנה שהכל זה כלום. אתה יודע מה זה אומר? ההבנה שהכל זה כלום, במשפט הכל כלום, בביטוי הזה אמרת שני דברים הפוכים. לא, המשפט... חכה, חכה אתה, אתה חכה שנייה. להגיד הכל כלום, פירושו שתי חוויות מנוגדות, שעוד כל אחת מהן אתה חווה ברגע אחר. כשאתה אומר הכל, אתה בעין רואה נפרדות. כשאתה אומר כלום, אתה לא רואה שום דבר, אוקיי? אז אתה לא מגיע להבנה שהכל זה כלום אחד. אתה מגיע שהכל זה כלום, אבל אתה חווה בשני רגעים שונים. אתה לא חווה בו זמנים שזה אחד. אז אתה לא מגיע לכלום. אתה מגיע שזה גם כלום. אתה לא מגיע, אתה מבין, יש הבדל גדול בין, אני מבין שזה בין נעלם לי העולם, ואז אני מגיע לכלום, או שאני מגיע לזה שהכל זה כלום. ואתה להגיד, הכל זה אני, אז זה לא אתה. כי אם אתה אומר, כל זה זה אני, אז זה לא אתה. כי אם זה רק אתה, לא היית אומר, זה אני. ברור שזה אני. לא, אם אתה צריך להגיד, זה אני, סימן שזה לא אתה. הבנת? להגיד, הכל זה כלום, זה לא כלום. אז מה נכון להגיד? הכל זה הכל. אז מה נכון להגיד? נכון להגיד את האמת. כל כך קשה לך... בהקשר שלו. בהקשר שלו, ובהקשר האחר, ובהקשר לפני ואחרי, נכון שתגיד את מה שאת חושבת. את עדיין מנסה שאני אגיד לך מה צריך להגיד. צריך להגיד את האמת. מה את חושבת? שיש פה תרנגול, תגיד את תרנגול. מה זה משנה לך מה צריך להגיד? תגידי מה שאתה חושבת. אתה לא אומר משהו, הכל או כלום, נכון? לא אמרתי שהוא צריך להגיד משהו. לא צריך להגיד. אמרת שהוא לא צודק, אז... אמרת לא אמרתי שהוא לא צודק. אין עובדה מה, אפשר להגיד הכל. אפשר להגיד הכל, ואתה צריך להגיד את מה שאתה מרגיש, אבל תבין את מה שאמרת, זהו. לא מעבר לכך. את, תתחקסי, את מנסה להיאחז. את אומרת מה אני צריכה לעשות. תגיד לי מה לעשות, אני אעשה. דרך מה שתגיד לי, אני בודדת. תגיד לי מה להגיד. לא, אני לא חושב. תגיד לי מה לעשות, מה לחשוב. זה לא נכון, זה שטויות, אתה לא מבין אותי. זה לא נכון. מה כן נכון? לא נכון בכלל, אני החשיבה שלי אחרת בכלל. בכלל השנייה, בכלל לא נכון, בכלל. אולי יש קצת סוף. אבל אמרת בכלל, את מבינה מה את צריכה לעשות. להגיד את האמת, אל תגיד את האמת. אבל זה מה שאת צריכה לעשות, אל תגיד את זה בכלל לא נכון, זה הכל. זהו, זהו, לא שום דבר מעבר. כשזה נכון קצת, אני בטוחה שלא מבין אותי עד הסוף. בטוחה. בטוחה שלא מבין אותי עד הסוף. עד הסוף אתה לא מבין אותי. איך את בטוחה בזה? אני קולטת. בטוחה בזה, אולי אני מבין אותך, אבל את לא יודעת שאני מבין אותך. את לא מבינה אותי, כי כל מה שאני מסביר לך זה אל תגידי דברים שאת לא בטוחה בהם. אז את לא אומרת דברים שאת לא בטוחה בהם. מה שאני אומרת... זה לא בסדר. הבטוחה שאני לא מבין אותך עד הסוף. איך את בטוחה? אולי אני מבין אותך עד הסוף, את לא מבינה את זה. אם היית מבינה עד הסוף, הייתי מבינה את זה. אולי לא. הייתי חשה את זה. אולי לא. אולי אני מבין אותך עד הסוף, את לא חשה את זה. לנוכח כל המקרים של חיי, זאת... לי כל המקרים, אולי פה זה מקרה יוצא דופן.
אולי כל המקרים זה נכון, אז למה זה ככה? זה שאלה אחרת, אבל זה לא... זה שאלה אחרת. אני חושבת את זה עוד לפני שאני שואלת. אקראי, בלי סיבה, אקראי לגמרי, תמיד זה ככה, פה אקראי זה אחרת.